עבודה להגשה בקורס, תיאוריה והתנהגות ארגונית, ייעוץ ופיתוח ארגוני. במסגרת העבודה החלטנו להציג את בית הספר בו אנחנו עובדות, בית הספר שפרינצה קריית אתא, בית ספר יסודי. עם מאפייני התרבות בבית הספר, שיתוף פעולה והעצמת תלמידים, מועצת התלמידים פעילה ומעורבת בתכנון פעילויות לאורך כל השנה. הרכזת החברתית והצוות החינוכי פועלים יחד כדי לקדם תחושת שייכות ואחריות בקרב התלמידים מא' עד ו'. למידה חווייתית ופעילות פיזית. בית הספר שם דגש על הפסקות פעילות שמאפשרות לתלמידים לפרוק אנרגיה, לפתח קישורים חברתיים ולא רק להפיג שעמום. סביבה בריאה ומכבדת, יש דגש מאוד גדול על כבוד הדדי, הכלה והקשבה, גם באי הסכמות. אנחנו מעודדים יוזמות חברתיות ותרומות קהילתיות של תלמידים, ופועלים גם בקשר מאוד הדוק עם הקהילה. התופעה הארגונית אותה רצינו להציג היום, הם הפסקות פעילות בבית הספר מפחיתות את אירועי האלימות באופן משמעותי. סוגי הפסקות הפעילות שיש לנו בבית הספר הם בכל תחומי הספורט, כדורגל, כדורסל, משחקי חצר, גם הפנינג ותחנות בהלימה לחודשי השנה, חגים ומועדים. הפעילויות כוללות יצירה, חידונים, פרויקטים קבוצתיים שאותה יוזמת בעצם מועצת התלמידים שלנו, משחקי חשיבה ואסטרטגיה. פעם בשבוע המועצה מתכנסת כדי לשבת וליזום ולחשוב על רעיונות יצירתיים כדי לקדם את האקלים החברתי בבית הספר. תלמידים יודעים בדיוק מתי לצפות לפעילות, מתי יש זמן לכל תלמיד להציג את הדעות שלו ואת הרעיונות שלו. כולם לוקחים חלק ומתכננים את זה באופן משותף ומציגים זאת לבית ספר. התופעה הארגונית אותה רצינו להציג היום, הם הפסקות פעילות בבית הספר מפחיתות את אירועי האלימות באופן משמעותי. סוגי הפסקות הפעילות שיש לנו בבית הספר הם בכל תחומי הספורט, כדורגל, כדורסל, משחקי חצר, גם הפנינג ותחנות בהלימה לחודשי השנה, חגים ומועדים. הפעילויות כוללות יצירה, חידונים, פרויקטים קבוצתיים שאותה יוזמת בעצם מועצת התלמידים שלנו, משחקי חשיבה ואסטרטגיה. פעם בשבוע המועצה מתכנסת כדי לשבת וליזום ולחשוב על רעיונות יצירתיים כדי לקדם את האקלים החברתי בבית הספר. תלמידים יודעים בדיוק מתי לצפות לפעילות, מתי יש זמן לכל תלמיד להציג את הדעות שלו ואת הרעיונות שלו. כולם לוקחים חלק ומתכננים את זה באופן משותף ומציגים זאת לבית ספר. תרומת ההפסקות לתרבות הארגונית על ידי פיתוח קישורים חברתיים, גם באי הסכמות, מריבות וסכסוכים, הילדים ילמדו לעבוד בצוות, בשיתוף פעולה, ליצור מנהיגויות חיוביות ולקבל החלטות שקולות וחכמות. אנחנו מקדמים גם בריאות, בית ספר שדוגל בבריאות וברווחה של התלמידים, אנחנו דואגים לפעילות גופנית סדירה, אפילו מעבר למה שמשרד החינוך מקנה לתלמידים. מניעת ישיבה ממושכת ושיפור הריכוז בכיתה, אנחנו יודעים שתלמידים שמונעים וזזים באמת מעלים את הריכוז בצורה יעילה בזמן למידה בכיתה. אנחנו מחזקים את תחושת השייכות, תלמידים מרגישים שהם חלק ממשהו גדול, הם לוקחים חלק בתכנון ובביצוע של כל הפעילויות, מהקטנים עד הגדולים. אנחנו גם מגיעים לשכבות הנמוכות ונותנים להרגיש חלק מכל מה שקורה בבית הספר, זה מה שמחזק את הזיקה לבית הספר. מועצת התלמידים והתלמידים עצמם מקבלים אחריות על חלק מהפעילויות, הם יוזמים את הרעיונות, מגישים אותם ומפעילים אותם. הכנה מסודרת להפסקות פעילות הם כמובן חלק מאוד גדול ומשמעותי כדי שהכל יצליח. אז כמובן שיש תיאום מראש, הרכזת החברתית ומועצת התלמידים מתכננים את ההפסקות אחת לשבוע או אחת לחודש בהתאם למערכת. הם בוחרים סוגי פעילויות בהלימה לגיל התלמידים, הם מתאימים בעצם את הפעילות על פי שכבות, אם זה בשאלות מותאמות, סוגי פעילויות פיזיות שתלמידים יוכלו לבצע, וכמובן לתנאי מזג אוויר, אם זה פעילות כיתתית סגורה או בחצר. נציגי מועצת התלמידים הם אחראים על הובלת המשחקים והפעילויות, הם יודעים כל תלמיד יש לו אחריות להוביל רעיון מסוים ולהוציא אותו לפועל. כמובן שצוות המורים הוא חלק בלתי נפרד שמפקח ומסייע במידת הצורך, אבל הוא לא זה שמנהל את הפעילות, האחריות היא אך ורק של התלמידים. במהלך ההפסקה, ההפסקות מתקיימות בימים בשעות קבועות, יש לוח גאנט חברתי מסודר שמופץ לתלמידים וגם להורים. אנחנו יודעים שביום ראשון, נקרא יום ראשון הגדול, יש הפסקה פעילה ספורטיבית בחצר בית הספר ובהתאם למזג האוויר. המועד ידוע מראש, גם לתלמידים, גם למורים וגם להורים. אנחנו מחלקים את החצר לפי סוגי פעילויות, פעם זה ספורט, פעם זה משחקי חברה, פעם זה תחנות בהתאם לחגים ומועדים. גם בהפסקות הפעילות יש דגש על כללים ועל משמעת. ההפסקה מתחילה באווירה מאוד טובה וחיובית של מוזיקה קצבית, כיפית, מרעננת, תלמידים מתחילים לרקוד ולנוע עוד לפני שהפעילות התחילה, יש דגש על כללי ביטחון, כבוד אחד לשני ושיתופי פעולה. בסיום ההפסקה נציגי מועצת התלמידים מודיעים על סיום הפעילות, והם אלו שמסייעים בסידור הציוד, מחזירים כל דבר למקום בדיוק כפי שהם הוציאו אותו. המורים מוודאים שכל התלמידים חוזרים לכיתות בזמן ושאין עיכובים, וזאת האחריות של המורים גם כן. יש מעקב קצר, איזה משחקים אהבו יותר, איזה משחקים פחות, רואים מה עבד, מה לא עבד. בישיבות מועצת התלמידים אנחנו באמת עושים סיור מוחות וחושבים איך לשפר ומה לשמר.
טוב, אז התיאוריה המתאימה לתופעה הנבחרת שלנו היא בעצם תיאוריית המערכות הפתוחות. תיאוריית המערכות הפתוחות היא תופסת ארגונים כמערכות פתוחות, בעלות אפיונים הדומים לאורגניזמים חיים, ליצורים חיים. כל אורגניזם, כל יצור חי, חייב לקיים יחסי גומלין עם סביבתו, תוך כדי גמישות. תיאוריית המערכות הפתוחות מאפשרת להבין את בית הספר כמערכת חיה, ולא כגוף נפרד, הפועל בתוך סביבה משתנה. כל הזמן דברים משתנים. השנה למשל, אנחנו יכולים לשים לב ככל שיש לנו יותר הפסקות פעילות, כך גם האלימות הולכת ופוחתת. הסביבה הופכת להיות סביבה מקבלת ומשפיעה באופן ישיר על הסביבה שלה, תוך השתדלות לשמור על איזון, תוך הסתגלות מתמדת. כל הזמן לומדים, כל הזמן הסביבה משתנה. מבחינת עקרונות התיאוריה, הארגון נחשב למערכת פתוחה, המקיימת אינטראקציה עם הסביבה החיצונית שלו. שינויים בסביבה משפיעים על הארגון באופן ישיר, והארגון חייב להתאים את המבנה שלו, את התהליכים שלו ואת ההתנהגות שלו, כל הזמן כדי לשמור על איזון. אנחנו קודם כל שמים דגש על הקלט, מה שאנחנו קולטים מהסביבה, ואז בעצם מתרחש לנו תהליך, ואז בעצם יוצא לנו הפלט, שזו בעצם התוצאה, כאשר קלט יכול להיות מידע, משאבים או דרישות חיצוניות. אז בעצם כמו שגם אמרתי בשקופיות הקודמות, אז באמת בבית ספר שפרינצק בקריית אתא הוחלט להוסיף הפסקות פעילות במהלך יום הלימודים, כגון משחקי ספורט, תחנות ומשחקי למידה. נמצא כי בתקופות שבהן התלמידים מקבלים הפסקות פעילות מסודרות, קיימת ירידה משמעותית בכמות מקרי האלימות, התפרצויות רגשיות וקונפליקטים בין תלמידים. ההפסקות נותנות לתלמידים פורקן מיטבי, אנרגטי וביטוי רגשי בטוח, ובכך מסייעות בוויסות התנהגותי וחברתי, ובכך אנחנו מונעים משמעותית מקרי האלימות. מבחינת יישום התופעה בבית הספר, באמת אנחנו מתייחסים לבית הספר כמערכת פתוחה, משתנה ודינמית, ואז אנחנו באמת שמים לב שהתנהגות התלמידים מושפעת מהסביבה הבית ספרית, ומהסביבה החיצונית, שזה בעצם מחברים, משפחה, מדיה. הפסקות פעילות זה בעצם קלט חיובי מהסביבה. הפסקות מאפשרות לתלמידים לפרוק אנרגיה, ללמוד מיומנויות חברתיות ולווסת רגשות. מבחינת התהליך הפנימי, אנחנו רואים שהתלמידים משתפים פעולה, משחקים במשחק קבוצתי, מתגבשים יותר בעצם אחד עם השני, ואז מבחינת התוצאה אנחנו רואים ירידה באלימות, קונפליקטים וסביבה לימודית רגועה יותר באופן ישיר. בעצם יש הלימה בין הפסקות פעילות לבין פחות מקרי אלימות. מבחינת ייחודיות בית הספר, בתי ספר שונים מתמודדים עם אתגרים חברתיים ורגשיים מגוונים, לכן הפתרון חייב להיות הולם ומותאם לבית הספר עצמו. הפסקות פעילות נותנות מענה ייחודי לצרכים של תלמידים ספציפיים. מערכת פתוחה מאפשרת להבין כיצד שינוי קטן בסביבה, שזו בעצם ההפסקה הפעילה שלנו, משפיע על כל המערכת הבית ספרית, ישפר באופן ישיר את הקשרים בין התלמידים ובין הצוות, ויחזק תרבות בית ספרית חיובית. תנסו לעשות גם הפסקות פעילות בבית הספר שלכם.